כל אשדוד זה קבוצה טובה עם מאמן מצוין. הוא 9 נקודות מתוך 9, זה מראה על כך שהם מוכנים, באו מוכנים יותר לפתיחת העונה. אמנם זה לא אותם משחקים מה שאנחנו עברנו מה שהם, אבל אין ספק שגבי המשחק שלנו אנחנו קווים מאוד, אני בכל אופן מאוד מאמין שבמשחק הזה אנחנו נעשה את הניצחון הראשון. מכבי חיפה תפגוש במחזור הקרוב את מם סמך אשדוד שעדיין לא איבדה נקודה העונה. מצפה לנו משחק מאוד קשה. אנחנו יודעים שאשדוד היו ויהיו קבוצה חזקה כל הזמן, וכל הזמן נגדם יהיה קשה. אני מאוד מקווה שננצח, ניצחון ראשון העונה חשוב למועדון, לקהל, שהיה נפלא עד עכשיו, חייבים להחזיר לו. בכל הכוח רוצים ניצחון, 3 נקודות ראשונות, ובעזרת השם יום שבת זה... חיפה רוצה וצריכה להביא את הניצחון הראשון לקריית אליעזר. שחקני הרכש החדשים כבר מוכנים, ויעמדו לרשותו של עטר. אם מנתחים את המשחקים עצמם, אז... הרבה דקות טובות היו, אבל כשהתוצאות הן לא טובות, אז זה לא שווה כלום. יש בתקופות לא טובות, צריך לנהוג קצת אחרת, ותחכו ותראו. אנחנו צריכים קודם כל לחבר ניצחון, ניצחון ראשון, ואז להתחיל לטפס לכיוון למעלה, ונכון לעכשיו, אנחנו לא ראויים לדבר על מיקום כזה או אחר, אלא רק על לחבר ניצחון ראשון. אני חושב שמשחק בית ו... אנחנו חייבים לקחת 3 הנקודות, במיוחד אחרי שלושת המשחקים האחרונים. בעזרת הקהל ובעזרת הכנה טובה, אין לי ספק שגם נעשה את זה.